זה מעניין, אם יש לך משהו אם להביא. אני אקח את 3 הקלפים ביחד. כן. ולא רק אתייחס רק אליו. ואני אקח את כל הסיפור שהקלפים מספרים. מה שתוקע אותך בסוף, זה החוסר יכולת לסמוך גם על היקום, שהביא לך את המתנות שלך, וגם על האנשים, כאילו, מה זה אנשים? את צריכה לשחרר את האנשים. כן. צריכה לשחרר אותם. וואי, לגמרי. ולהקשיב בנוכחות עם הלב, זה ההליכה שלך השקטה בעולם, שתיתן לך את כל הדרך סלולה. את צריכה ללכת עם הדרך. היי למאזינות, ברוכות הבאות לפרק חדש בפודקאסט מסונכרנות. איתי היום הדר יולי סלקטר, אישה מדהימה, חברה, וואי, מרגיש לי שיהיה לנו מלא על מה לדבר, אני כל כך סקרנית לקראת השיחה הזו, ואני אשמח אם תוכלי להציג את עצמך בקצרה כזה, לפני שניכנס לדברים. העמוקים. חד משמעית. אז אוקיי, אז אני בעצם כבר במסע התפתחות מגיל מאוד צעיר. היום אני בת 48, אבל התחלתי את זה ממש מוקדם. תמיד נמשכתי לשמוע בעצם למה הראש שלי כל הזמן מדבר כל הזמן ומטריד אותי. אז נמשכתי מאוד לניסים המון, ושמעתי תמיד בתור צעירה את התוכניות שלו. אז בהמשך הלכתי ללמוד אצלו טרילותרפיה, זה היה לפני 10 שנים בערך, יותר, 14 שנה, וזה מאוד עשה לי סדר. בין הרגש, לראש, לאמצע, למדיטציה, להנעת החיים, ואחריו באופן ישיר זרמתי לנדר בוטו, דוקטור נדר בוטו, ששם קצת הגענו למקומות קצת יותר גבוהים על מהות הנשמה, ומה היא באה לעשות פה, ואיך להסתכל על כל דבר שקורה לנו כלמידה והתפתחות, ושזה לא סתם מגיע אלינו. אז כן, יש לי גם קצת ברזומה תטא הילינג, וקבלה הרבה, קבלה השפיעה עליי, לימודי קבלה. מעניין. כל פעם אספתי משהו. זה מעניין שאת, כאילו, אני מבקשת שתציגי את עצמך, ואת לא יכולה לשים איזה טייטל במשפט אחד, זה כי זה יש רבדים, ויש, עשית דרך. כן, יש עוד רובד, שזה הרובד האומנותי. מדהים. שבעצם אני למדתי גם בתיכון אומנות, וגם למדתי בשינקר עיצוב תקשורת חזותית, ולקחתי בעצם את העולמות של התקשורת החזותית, שזה בעצם היכולת הבאה שלי, ואת המקום של הטיפול, וגם לנתח, וגם לראות את הדברים מעבר, ויישמתי אותם לעולם של קלפים, היום זה גם הארזים, זה כל דבר שנותן משמעות לכל רגע בחיים. טוב, נהדר. אנחנו פותחות עם השאלה הפותחת שלנו, היא עוד מהעונה הקודמת, ואני אוהבת אותה, יש בה איזה משהו מעניין. עד כמה את מסונכרנת בתקופה זו? ככה, אם את יכולה לשים את זה מ-1 עד 10. אני חושבת שיש עליות וירידות בסינכרון. באופן כללי, אני חושבת שככל שאני חיה יותר זמן על הפלנטה, אני יותר מסונכרנת. עכשיו, בתוך הסינכרון יש יציאות החוצה, אבל השאלה, כמה מהר אני חוזרת להיות מסונכרנת. זה לא אם אני מסונכרנת או לא, זה כמה מהר אני חוזרת לעצמי. ואני בטוחה שאני יחסית לעצמי מסונכרנת יותר ויותר. מהמם, אז את לא שמה מספר. אין מספר. אין מספר, יפה, אהבתי. אהבתי. יש לי לפעמים נטייה לשים דברים במספרים. כאילו נגיד אם הילד כואב לו, אז אני שואלת אותו, כמה כואב לך מ-1 עד 10? זה נותן לי כזה טיפה אינדיקציה להבין, אבל... כי תשמעי, המספר קצת מקבע. נכון, המספר מקבע. אבל אם טוב, אני לא אדחק בך. זה נכון לשאול את זה ילד, נראה לי. כן, האמת שהיו פה כאלה ששיתפו, וכאילו אם תשאלי אותי במספר, אני אגיד לך כאילו, לא יודעת, יש לי רגעים בתכלס אני מסונכרנת גבוה, קשה להגיד במספר, את צודקת. כן, צודקת. כי בתוך המספר הזה, אם מחר תהיה לך איזושהי, נכון. אז את כבר לא ב9, את ב8. יש תנועה, נגיד הבוקר, הקפצתי את הילד שלי ב6:30, הוא מתחיל אימון בחוף הים. יצאתי עם פיג'מה וגופייה ובלי חזייה, קפוצ'ון כזה עליי, ופשוט הלכתי לים, אמרתי, אני רק יוריד אותו ואני אחזור, ואז ראיתי שהתנועה של הפקקים דלילה, אמרתי, אני חייבת לעשות את ההליכה הזאת, למרות שיש לנו בוקר של הקלטה ופודקאסט והכל, אני חייבת לתת לעצמי את הזמן הזה בים, כי אם זה לא עכשיו, אז מתי? ושם בדיוק מתקיימים הסינכרונים האלה, שאת בוחרת
לעצור הכל ולהתחבר, כי כאילו החיים כל כך הקטיק, כל כך עמוסים, שאין ברירה אלא לבחור בדבר הזה, ואז בסוף באמת הסינכרון הוא אולי רחב יותר, עמוק יותר, שלם יותר, כאילו לבחור בזה. אני חושבת ששאלת אותי מסונכרנת, וכמה אני התייחסתי לזה, זה כמה אני נאמנה לעצמי, כמה אני עושה תהליך התפתחות בכל דבר שמופיע לי בחיים, כמה יותר מחוברת לעצמי, ובפעולות היומיומיות זה אצלי במקלחת, המקלחת נורא מסנכרנת אותי, בבוקר, יש קטע כזה לפני התעוררות בבוקר, שגם יש איזו תובנה יורדת. מעניין. אז בגלל זה להרבה פעמים לא נותנת תשובות בערב, אני אומרת, אני אשן על זה, ובבוקר אני הרבה יותר... איזה תובנות יורדות? נגיד, כאילו מה את עושה בשגרת בוקר שמאפשר לתובנה לרדת? אני לא חושבת שאני עושה משהו מיוחד. אבל את לא פותחת טלפון על הבוקר. אני כן. כן? אהבתי. אני כן. תשמעי, אפשר להגיד עליי כאילו מבחוץ שאני בן אדם רוחני, אוקיי. אבל בן אדם הכי פרקטי ומעשי שיש. אני לוקחת את כל הרוח, אני פחות נוטה לדבר על רוח, כי אני חושבת שבסוף היום-יום הוא זה שמכריע, שם אתה עובד. זה החומר עבודה שלך. אז מה זה משנה אם אני אדבר דברים גבוהים, ויחשוב דברים גבוהים, ובסוף אני אתאכזב מעצמי, שלא עמדתי בציפיות של עצמי. זה באמת נושא שאמרנו שנביא אותו, מתוך השיחות שהיו לנו לפני כן, כל כך, וזה בדיוק העניין הזה, שאת אומרת, נגיד, שאת קמה בבוקר ויורדת לך איזו תובנה, אבל בסוף בפרקטיקה זה המקלחת. כאילו יש משהו בקרקוע הזה, נגיד, אם זה אני ללכת בחוף הים, יחפה, אני יודעת שזה ייתן לי הרבה יותר משאני אוכל בכלל להבין, או לתפוס, נכון? כי זה בהמון רבדים, זה גם בגוף, זה גם בהורמונים, זה כאילו בספיריט, זה מזין אותנו בכל כך הרבה דברים, אבל כאילו אמרנו שניגע בזה באמת, באגו הרוחני הזה, כאילו יש משהו, אני לפעמים פוגשת מכשפות בתחילת דרכן, אם אפשר להגיד. ויש בהן משהו, נגיד פגשתי מישהי עם מכשפה לפני שבוע, לא הכרתי אותה, פגשתי אותה באיזה מרחב של גלישה, היא לא ידעה מי אני לא הכרתי אותה, והיה בה משהו כל כך מחוספס ראשוני. מכירה את זה? שאת כאילו, את דוקרת אנשים בנקודות שרגישות להם, את כאילו, את חושבת שאת יותר טובה מהם, את אומרת להם, זאת הבעיה, שאת אומרת שאת אוהבת קפה, ואת כאילו, למה את לא נמנעת מקפה? עכשיו אני כבר עשיתי את הדיטוקס של הקפה שנים אחורה. כאילו, רק היום פגשתי חברה שאמרה לי, אני כבר שבוע בלי קפה, ואמרתי, תקשיבי, החיים קצרים, קפה זה טוב, כאילו. אז יש משהו ברוחניות הזו, ובא לי לשמוע את זה מהצד שלך. אני אסביר לך איך אני קולטת אגו רוחני נקרא לזה, אבל זה שכבה עליונה ואחרונה, לפני שבאמת אתה נפתח לחיים. האגו הרוחני הוא כאילו מכסה לך, אתה לא באמת רואה. כי במילים יפות אתה משכנע את עצמך שאתה כבר שם, אתה משכנע אחרים שאתה צודק, שאתה במקום הכי טוב, אבל אני חושבת שזה משהו שהוא מסתיר לך את האמת היומיומית, לא איזושהי אמת גדולה. ובסוף אתה צריך לקום בבוקר וללכת לעבודה ולהתמודד מול אנשים, ולהתמודד מול החיים ומול הבן זוג ומול הילדים, ומילים גבוהות לא יעזרו לך. הן כן עוזרות, רק התפיסה היחידה, נגיד לי עוזרת, שאני אומרת, זה לא סתם מגיע אליי, יש לי מה ללמוד מזה, אני אסתכל שנייה פנימה, וזה אימון, זה פשוט אימון של הראש, זה לא אימון רגשי, זה אימון שבו אני אומרת, אוקיי, אם זה מגיע אליי, יש לי פה משהו. ואז אני עונה במקום, זה לא כאילו עכשיו לנתח את זה, לחשוב על זה, זה לא זה, זה באותו רגע שנייה לעצור, לנשום, או לפחות לא להגיב, כדי שנייה לבדוק איך אני עושה את זה אחרת. אז מה לא תקין בתגובה של בן אדם שהוא במקום של האגו הרוחני? כמו נגיד מה שתיארתי, כי כאילו בואי, את יורה עליי דברים שכאילו, את לא יודעת מה אני סוחבת איתי, או מה, וזה, יש משהו לא לג'יט בעיניי, לקרוא אנשים ולראות להם את זה, כאילו... היא באה, אותה בחורה שאת מדברת עליה, היא באה כי היא בטוחה שהיא עוזרת לך עכשיו, וזה גם סוג של אגו. תכלס, גם את הגעת אליה כדי שהיא תלמד על עצמה. ולכן המקום הזה של לא לשפוט, ויותר להסתכל על הדברים שלכל דבר יש את הזמן שלו,
בעיניי זה העניין, זה פחות נגיד עכשיו, אם היא באה ומבקר, דרך אגב, היא תתעורר עוד כמה שנים, והיא תגיד, יואו, איך אמרתי לאנשים את הדברים האלה בפנים, היא תתעורר. זה פשוט חלק מהמסע שלה, זה עכשיו להיכנס באנשים. היופי הוא באמת הענווה, לדעת ולהתנצל. אחרי זה, כאילו מה זה להתנצל? לא, אני מתקנת. א', לראות את זה. לראות, להגיד, אוי, מה? אבל נגיד באמת, הזדמן לי לפני חודש בערב חג להתנצל בפני גיסתי על כל הפרופוגנדות הטבעוניות שהבאתי לשולחן, כי אני לא טבעונית כבר שנתיים, וכאילו יש בזה משהו לבוא, וזה גם דרך אגב, כאילו הרוחניות, כאילו כל האג'נדות האלה שאנחנו מחזיקים או מחזיקות בתהליך ההתפתחות הרוחני שלנו, בסוף פשוט האגו הרוחני נורא מטעה, הוא מעכב. וצריך בעיניי, כן? אין צריך. להסתכל תמיד משלושה זוויות. אחד, להיות השחקן בסרט של עצמך עם כל הרגש והדרמה, אולי לא עם הדרמה, אבל עם כל הרגש. להיות הצופה מהצד שרואה את הסרט, ולהיות הבמאי והתסריטאי שיודע לנווט את הדברים. וכל הזמן צריך להיות בשלושת הזוויות, גם להרגיש, גם להיות צופה מן הצד, וגם להיות הבמאי. תני דוגמה. דוגמה, אוקיי. אז נגיד יש לי איזה מחלוקת עם מישהו, והוא כועס. ואני מתעצבנת על זה שהוא כועס. ואז אני אומרת, אוקיי, הכעס שלו, מעבר לזה שזה באמת, כאילו, מה עכשיו אתה כועס? אני אסתכל שנייה, למה זה מפריע לי, למה זה מפעיל אותי שהוא כועס? מה אצלי עוד כועס? מה אצלי עוד קיים שם? קודם כל זה מוריד לי את רמת השיפוטיות, ואת ההכלה ואת החמלה לדבר, ולהבין שכל דבר יש תהליך. והדבר השני, זה באמת נותן לי סבלנות. אנשים בדרך אין להם סבלנות לדברים שדי כבר, כאילו. גם באמת באגו הרוחני אנחנו פשוט נשפוט. מה הוא כועס? מה היא כועסת? כאילו, תראי איך זה מפעיל אותה. וזה כאילו, כן, מפגיש כביכול. שזה גם מילה שאני אומרת, וואי, איזה שימוש נהיה במילה הזאת, תקשיבי, זה... אני בחיים לא משתמשת בה. אני אף פעם לא אומרת איפה זה פוגש אותך. אני גם לא, אבל אני שומעת אותה, את יודעת, מהסביבה שלי, ואני אומרת, זה בסדר, החיים תמיד יפגישו אותנו, ודווקא החיכוך הזה, יש בו ניצוצות, יש בו אש, יש בו התפתחות, וכאילו, ויש משהו גם באגו הרוחני, שאת אומרת שהוא כמו איזו שכבה אותה, שכאילו אנחנו שמות על איזה דברים, וזה מונע מאיתנו. שלא בא לנו להיכנס אליהם. אבל יש משהו בלהוריד את האגו, ובלהסכים להיות בחיכוך. בדיוק. כמו לשמוע שכאילו ההתנהגות שלך אולי לא לג'יט, נגיד, למרות שבן אדם בהתפתחות רוחנית יחשוב שזה בסדר לראות חצים סביב. כי כולם צריכים להתעורר. צריך לעבור דרך זה. כולנו, כן. מה גם שכעס מחפה על הרבה רגשות, הוא סוג של חיפוי על רגשות יותר פנימיים, כמו אשמה ובושה. אז אתה קודם כל כועס, נגיד, יש הרבה דוגמאות בחיים שאתה כועס ועצבני וזה, אבל שנייה, אני לא אומרת צריך לנשום שאתה כועס, בסדר, זה לג'יט לכעוס. אבל אם תסתכל פנימה, הרי הכעס לך לא עושה טוב בסוף, אתה זה שמאבד את האיזון באותו רגע. אם תיכנס פנימה לבושה, לאשמה, לאיזה משהו הרבה יותר כואב, תיכנס לכאב. ואם תיכנס לכאב, הכעס הוא רק מעטפת. כן. כן, צריך לחבק את הקושי. כן. ולכעוס פחות. יש בי כעסים. דברים כאילו מכעיסים אותי. גם אותי, אני לא אומרת שלא. אז כן, כאילו מכעיס אותי, אני מנסה, את יודעת, יש דברים, אני לא אביא את זה לפה, לא נעים, אנשים מקשיבים וזה, בכל זאת יזהו את עצמם אולי בסיפורים, אבל כאילו, וואו, הכעס הוא לגמרי, הוא מפעיל, אבל כן, בסדר. כאילו, מה זה כעס? אתה כאילו הרבה פעמים מסתכלת על זה, זאת אומרת, המציאות, אתה כל הזמן יש לך ציפיות על המציאות, ואז המציאות מראה לך משהו אחר, כי את מה לעשות שהמציאות לא רוצה להתאים את עצמה אליך, ואתה כועס על המציאות. עכשיו, במקום לכעוס על המציאות, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני כועס, אבל יש שם משהו שמביא לי משהו חדש. והמשהו החדש הזה זה בעצם לראות מה המציאות הביאה חדש, ולראות איך אני נכנס לשם אחרת.
כן. אז זה התפתחות. כן. כן, אני חושבת שמתוך השיחה הזו על האגו הרוחני, שאולי עוד ניגע בזה, מאוד אהבתי את המקום הזה של כאילו, בסוף לרדת אל הקרקע. כי אם באמת לפרט את 4 האלמנטים של האדמה, שזה הקרקע, כן, הצפון, האדמה, הקרקע, ויש את האוויר, שהאוויר הוא כל המחשבות והתודעה, ויש את האש, שזו התשוקה, והאש הגבית שמניעה אותנו, והמים, שזה הרגשות, אז וואי, כאילו כשאנחנו בהתפתחות הרוחנית שלנו, אז יש מלא מים, ומלא אש, ומלא אוויר, אבל איפה האדמה? והרבה מפספסים את האדמה. דרך אגב, אני כאילו, וואו, לאן עפתי, ובסוף המציאות החזירה אותי לאדמה, ובחרתי בה, ואני כל כך מרוצה מזה, מהבחירה הזו של הפשטות, כמו שאת אומרת, בן אדם צריך לקום בבוקר, ללכת לעבודה, אני סוף סוף יש לי משרד מחוץ לבית, יצאתי, וכאילו, זו האדמה שלי מבחינתי, וכמה זה טוב עושה להיות אחרי כל הסייקל הזה של ההתפתחות הרוחנית, להצליח לשים עוגן איפשהו. כן. האדמה מאוד, מעבר לזה שהיא מקרקרת, יציבות זה דבר חשוב, כדי שנוכל לקום בבוקר לעשייה. ליצירה, כן. וההשפעה שלנו על העולם באה ממקום של יציבות. מעניין, תסבירי. כי ברגע שאין לך איזשהו שקט פנימי, יציבות נותנת שקט פנימי. ברגע שיש לך את השקט הפנימי, אתה יכול לקום בבוקר ולהגשים את הייעוד שלך. וברגע שיש לך, להגשים את הייעוד זה בעצם להשפיע. מדהים. להשפיע שווה גם שפע, תחושת השפע. שזה מבחינתי הנושא הבא שלנו. אז מה הייעוד שלך? מה בעצם באת לעשות? שאת חיפשת, שיש לך קרקע, את בן אדם יציב. בואי, אנחנו מכירות. לקח לי זמן להגיע לשם אבל. כן. גם הייתי צריכה לעבור את המסע הזה. טוב, ברור, מי לא? מתי? לפעמים נרצה או לא נרצה, האדמה רועדת ומזיזה דברים, ומתוך הקרקס האלה, החריצים באדמה, יוצא האור, ויש תנועה, ולפעמים גייזר עם מים, וכאילו אם לתת דימוי לכל העולם הזה של ההתפתחות הרוחנית, היא כואבת. יש, תראה, יש כזה באינסטגרם, לפעמים אפשר לראות, יש פוסטים על זה, איך אנשים חושבים שהתעוררות רוחנית נראית, ואז את רואה כזה, כאילו מישהי יושבת ועושה מדיטציה, לאיך היא באמת נראית, שזה כאילו ללכת בלמטה, בנבחי התחושות של הקושי, המורכבות, הבכי, להגיע לתחתית, ומהתחתית יש עלייה חזרה למעלה, חדשה. כן. כן. אז הייעוד, אני רוצה שנגיע לקלפים, בקיצור, כי בעיניי, כשאת יוצרת ואת מביאה את הדברים המיוחדים שלך, בעצם יש פה קלפים, אני עובדת איתם 2.5, אני מכירה אותם עוד מלפני, ויש משהו בקלפים האלה, שכל מי שתפתח או יפתח בקלפים, זה יוצא בול, זה קטע. עכשיו, מה הייעוד שלי בתוכם? גם, כאילו, לא מעט אנשים פגשו את עצמם דרך הקלפים, אני פגשתי בכי לא מעט פעמים ממה שעולה, ואני הייתי רוצה שכן תספרי טיפה על ה-reflections וה-connections, וגם על איך יצרת את ה-reflections, ואז אנחנו גם נעשה פתיחה. יאללה. יש לי סיפור אבל על ה-reflections, שאני חייבת להגיד איך הוא הגיע לעולם. אוקיי. הייתה לי ידיעה שהבת שלי, היה לי עסק לפני שאני עם היחידנית, של מפות תיירות קולינריות, שזה עולם עם הרבה אגו אגב. כל הזה. וראיתי שאני בכלל באה ממקום, אני יודעת שהייעוד שלי זה מקום של טיפול, ואני צריכה לגעת שם, ושהבת שלי נולדה והבנתי שאני לא יכולה להתרוצץ בין מסעדות, אמרתי, אני הולכת תוך כדי, זה מדהים, איך אני מסתכלת אחורה, אני אומרת איך העולם כל כך מדויק, איך לפני שידעתי בכלל שהיא הולכת להיוולד, עוד התחלתי ללמוד אצל ניסים המון, ונכנסתי טיפין לעולם. ואז בעצם שהיא נולדה, הייתה לי תקופה של סחרחורות מטורפות, כאילו, ילדה בת שנה וקצת, שהלכתי לגן שעשועים והכל מסתובב לי. ובמשך חצי שנה סחרחורות. ואני הולכת ועושה טיפולים אנרגטיים, כי אני אומרת, אולי זה אנרגטי, ואין משהו שלא ניסיתי, כולל דיקור, כי זה אולי מהצוואר. בסוף הרופא אומר לי,
נראה לי שזה חרדה. ולא, כאילו, את אומרת, מה סחרחורות וחרדה? הלכתי, לא חשבתי על זה שזה חרדה, אבל זה כן היה בדיעבד חרדה. ואז אמרתי, טוב, אני אקח את עצמי למקום יותר שקט, כי אני גרתי ביחידה של ההורים, ולקחתי את הבת שלי שהייתה בת איזה 2 ומשהו, ואמרתי, אוקיי, עוברים שנייה, חברה הציעה לי מקום בקיבוץ, אמרה לי, בואי קחי את הזה, עד שתתאזני. טוב שיש חברות. כן, ממש, אסנת. ואז ישבתי, לקחתי אותה, בנהיגה לא היה לי את זה, הייתי חוזרת, ואומרת, אוקיי, אני אתחיל לצייר את הקלפים שאני מתכננת. עכשיו, לא ידעתי איך עושים קלפים, לפני זה לא היה לי קלפים, אין לי מושג איך קלפים עובדים, לא היה לי זה, רק ידעתי שאת האומנות שבי ואת היצירתיות שלי, אני צריכה לחבר לטיפול. ובמקום לעשות שטיפות אנרגטיות אחד-אחד, או טיפולי טרילותרפיה אחד-אחד, אמרתי, אני כבר יטפל בכולם דרך הקלפים. זה יגיע לכל הבתים, וואלה, יהיה לי אפשרות לטפל. איזה ויז'ן. זה היה ממקום של טיפול. הקלפים האלה, אמרתי, הם ירפו אנשים, זה בא ממקום כזה. ובאמת, אם מסתכלים על הקלפים, יש שם, והכל, אני שנייה אחזור טיפונת אחורה, התחלתי לצייר את הקלפים באטרף. באטרף, כאילו, כל יום איזה 5-6 ציורים, בלי המשפטים עדיין. בראש יושב לי איזה משהו, אבל בלי המשפטים. ואני מציירת. אחרי שבועיים סיימתי אותם. שבועיים ציירתי 42 איורים, שזה פסיכי מבחינתי, כי אני לא איזה ציירת, אני יותר מעצבת גרפית. ואז אמרתי, טוב, אחרי הציור הזה, תוך שנייה היה לי שם, רפלקשן, זה הגיע לי כאילו ככה, הלוגו בשנייה וחצי, הכל הגיע מהר. ובאמת עשיתי אותם אז באנגלית, כי טסתי, כי ידעתי שכדי לרפא את הסחרחורות, אולי אני צריכה לטוס לקוסטה ריקה, לנוח קצת ולראות משהו אחר. עשיתי אותם באנגלית, ואיך שהם יצאו, נגמרו לי סחרחורות. פשוט אחרי חצי שנה. יואו. אז בואי, איך את מסבירה את זה? כי אני רואה את זה בצורה מסוימת, אבל אני אשמח לשמוע ממך. אני חושבת שאלוהים דיבר איתי כל הזמן הזה. ממש. כאילו, פשוט דיבר איתי, אמר לי, אני אסחרר אותך עד שתשבי לעשות את מה שביקשתי ממך, ואחרי שתעשי את זה, אז אני אשחרר אותך מהחרדה הזאת, מהסחרחורות האלה. נסעתי לקוסטה ריקה עם הבת שלי ל8 חודשים, לקחתי איתי 100 ערכות קלפים, נכנסתי לגלריה של אומנות כזאת יפהפייה, שמתי כמה. הגיעה איזה מישהי שהלכה לפסטיבל כאן האריות של פסטיבל כאן, הייתה מאוד בחירה, גם באומות המאוחדות, משהו מאוד אורחת כבוד. התלהבה מהקלפים, אמרה לי, תעשי לי 50 מתנות giveaway, שכחי לי. יואו! ואז היא מתוך הפסטיבל שולחת לי כל מיני סלבס, כאילו, מה זה סלבס? זה שחקנים עם איזה מיליוני עוקבים, ששיחקו במשחקי הכס, אני פשוט לא הייתי מודעת. משחקי הכס וזה, והיא אומרת לי, ג'וליה הו, just got your card, she loved them, כאילו, כותבת לי SMS'ים, כל שניה מי קיבל, מה הם הגיבו. ממש, היא הרימה אותי. שאת אומרת שזה שם את, אני יכולה להגיד, יעל בר זוהר, שעכשיו משתמשת בקלפים שלך, בתכנים שהיא מעבירה, ודברים שהיא עושה, אז כן, זה נשמע טוב. זה מגיע ליעדו, זה פשוט מגיע ליעדו. אם יעל היא אחת השליחות כדי להמשיך להפיץ אותם, ועם מאיה קרמר המדהימה, שבאמת עושה איתם עבודה מדהימה. לא משנה, כל אחת, גם דלית. ברור. אין אחת שעושה ריטריט היום, יש כמה, כאילו, שבאמת משתמשות בזה באופן קבוע, מבחינתי, זה הפצה. אני מבחינתי, כשמגיעה לים לעשות את המסונכרנות ומסיימות סשן, או שאני פותחת רצות עם זאבים, או שאני מביאה את אחת מחפיסות הקלפים שלך. ובבוקר אני שואלת את עצמי, מה אני רוצה להביא להן? אני רוצה reflections, שיהיה להן מול עצמן, או שאני רוצה connections, שזה גם מול אחרים, אבל גם מול עצמן. זה מדהים, גם ה-reflections הוא בעצם גם אנחנו וגם מול העולם, כי בסוף השתקפויות ושיקופים וכאלה, זה מפגיש. דברים שפגשנו כאילו. גם הכוח של הקלפים האלה ספציפית, אני לא יודעת לגבי אחרים, שהם, בגלל שהם איורים, זאת הסיבה שרציתי איורים, ראיתי שלפני זה יש צילומים וזה, כי איורים פותח אותך, או כל אחד שפותח אותו, לשים את עצמו בפנים, באיזה צורה שהוא רוצה, צילום מקבע. נכון, צילום מקבע, והוא גם לפעמים הוא מרחיק.
מרחיק. אני רוצה להגיד שבעיניי הסחרחורות והדבר הזה, זה כאילו איזשהו מסר, תדר, דברים שביקשו להגיע לעולם, ואת השליחה שלהם, כמו שדיברנו קודם, על מה השליחות שלי, מה באתי להיות. וכל אלה שמשתמשות בקלפים שלך, הן מחזיקות שערים עבור אנשים לעבור בהם. כאילו ככה אני רואה את זה. אני מרגישה שאני מחזיקה שער, והקלפים הם כלי עבורי לעזור לאנשים לעבור בשער הזה. מדהים. גם, כן. גם אני אגיד לך, יש הרבה מהאופי שלי בתוך הקלפים, כי אני נורא כזאת, שאם יושבת איתי חברה, אני תמיד רוצה להרים אותה, לכוון אותה לפעולה, יאללה, בוא נקום, בוא נעשה, נורא פרקטיים, בוא נקום, בוא נעשה, מה עושים עכשיו? כי הרבה פעמים זה מסתובב למעלה בלי זה משהו מעשי, ופה הוא נותן קצת הכוונה לפעולה, הרבה מהקלפים. איך את מציעה שנפתח? אני אפתח ואת תתני לי זה, או מה את מציעה שנעשה? אני דווקא תמיד שמחה לראות שיטות פתיחה חדשות שאני לא מודעת אליהן. האמת שאני הולכת על השיטה שלך תמיד. כן, זו שיטה... היא טובה, אבל נגיד בסוף סשן בגלישה, אז כל אחת לוקחת קלף שמייצג משהו, וזה תמיד כזה נוגע. כן. אז מה את מציעה שנעשה? אני נותנת לך להוביל. אני אוהבת שמוציאים 3 קלפים, גם אם הם לא בדיוק, כמו נגיד הראשון זה קלף המסר, השני זה הכלי למימוש, והשלישי זה משימת התחלה, גם אם זה לא בדיוק מסתדר, יש שם סיפור. אז מה, יש לך, נגיד בא לי, אני לא יודעת, בא לי קונקשנס, אני יודעת שזה יהיה יותר... יותר עסיסי בסיפורים, בואי. אחד משמעית יהיה יותר עסיסי בוודאות. אני אגיד לך גם משהו, ההתפתחות שלנו היא הרבה יותר גבוהה שאנחנו מול אנשים. אז זה מערכות יחסים לאו דווקא זוגיות, כן? זה גם מול ההורים שלנו, מול הילדים שלנו, מול עצמנו, מול הבן זוג, מול קולגות בעבודה, מול נושאים כמו, יכול להיות כמו כסף, כמו התפתחות, יש שם... אז אני בוחרת מתוך קונקשנס, בחרתי את הראשון שהוא המסר הכללי, נפתח אחרי זה יחד, או קודם כל את המסר הכללי, נראה? תתחילי מהמסר הכללי, ואז תפתחי עוד אחד, נראה את הכלי למימוש. אוקיי. להיות בתנועה כדי לשחרר תקיעות. טוב, האמת שאני לא יכולה להגיד שאני לא בתנועה, אבל זה מעניין, כי כאילו, יש דברים שאני תקועה בהם. וכן, צריכה להביא יותר תנועה, מעניין. אוקיי, עכשיו... רוצה שאני אתן לך את האינפוט שלי גם? כן, תני לי. כאילו זה לא יהיה אינפוט רציני, זה פשוט... תני לי, בטח. ישיר. הרבה פעמים התנועה מביאה את כל החששות שלנו. היא מביאה הרבה דברים שכאילו בגלל זה אנחנו לא יוצאים לדרך. כשאנחנו בתנועה, אז קוראים כל הזמן דברים. ולפחות שקוראים דברים, אתה יודע שאתה בהתקדמות. אז יהיה לך 3 לא, 1 כן. אבל צריך להיות שם בחוץ. תראי, אני לא נחה, אני לא רגועה, אני כל הזמן בתנועה, אפילו הנה הסיפור מהבוקר של כאילו לחזור הביתה ולקצר את הפקקים, כי אני עוד כולה 6:20 בבוקר, או לתת לעצמי את הזמן בחוף, כאילו כל הזמן בתנועה, אבל כאילו אני אומרת, אוקיי, יש דברים שהם אולי דווקא בעולם הרגשי שלי, שאני פחות בתנועה, כאילו פחות מאפשרת לרגשות שלי לנוע. כי בפיזי לא יושבת, לא פותחת טלוויזיה, לא קוראת ספר, לא יושבת. אבל מה זה אומר לרגשות שלי לנוע? להרגיש את כל מגוון הרגשות לכל דבר? לא יודעת. בואי נראה מה הקלף השני יגיד. הקלף השני הוא כלי למימוש המסר, נכון? כן, איך לממש את זה יכול להיות, בוא נראה. אוקיי, זה. לא יודעת, הם כאלה קוראים לי פתאום. דיברת על רגשות. להקשיב בנוכחות עם הלב. זה קלף שאני נורא אוהבת להסביר אותו. תסבירי. כי הוא נורא בנאלי. מה זה להקשיב בנוכחות עם הלב? בואי, אל תבואי אליי, כאילו, זה כזה. אבל להקשיב בנוכחות עם הלב, שמקשיבים עם הראש, אנחנו מכניסים הכל לתבנית. זה כמו איזה, אומרים לך, בוא קח שירה ותצמצם ל4 מילים, תדגיש עם מרקר את 4 אותיות. זה להקשיב עם הראש. לסנן את כל המילות קישור. בנוכחות עם הלב יש הקשבה אחרת, היא הקשבה נוכחת, היא הקשבה מכילה, היא הקשבה אחרת לגמרי מהקשבה של הראש, שנורא רוצה לסכם דברים, להתקדם מהר ולעשות הכל אחרת.
ויש איזו איכות מאוד מאוד גבוהה בהקשבה של הלב, כי קודם כל היא מקרקעת, היא באמת מקרקעת, והיא לא שמה אותך באיזה סחרחרה, והיא גם מחברת אותך לעצמך ולמה שאת צריכה באמת. כן. כן, בעיניי ההקשבה הזו, שהיא כן עוברת דרך המוח, כן, עצבית, או אם נדבר על בלוטת האצטרובל, אבל ההקשבה הזו, שהיא מחוברת ללב, זה הציר של האינטואיציה בעיניי, שם היא מתקיימת, היכולת כאילו לתת רגע לתחושות האלה, להקשיב להן. זה מעניין שזה הגיע באמת אחרי שאמרתי שאת תקיעו אותי ברגשות. כן, בדיוק, זה מעניין. זה משהו, אוקיי. עלית על זה. הקלף השלישי שלנו יהיה קלף שהוא בעצם משימת ההתחלה. אתה רואה, אני כל כך עובדת איתם, שאני לגמרי כבר זוכרת את כל ה... אוקיי. אין, הם פשוט כאילו, את צורקת עם העיניים, והם כזה קורצים לך. אני מתה על הקלף הזה. פאקינג, אוקיי. פאקינג, היי. לפתוח ולסמוך שהאחר עושה כמיטב יכולתו. וואי. בוא נגיד שגם היקום עושה כמיטב יכולתו, לא רק האחר. תקשיבי, בא לי לפקוט. את מבינה? הנה, העיניים שלי עם דמעות, כאילו, זה... ומה שסיפרתי ותיארתי שקורה לאנשים, ממש התממש פה. כן, כי אני חושבת עם המורכבויות הרגשיות שאני סוחבת איתי מהילדות וכאלה, אז יש לי עניין של להיות בטרסט, ולהאמין שאנשים, כאילו אני רגישה, אני נפגעת, למרות שלהיפגע זה עניין של בחירה, אבל אז כאילו זה תוקע אותי, אולי הרגש הזה, אם אני מנסה רגע לפרק או לחבר מחדש את הדבר הזה, מה תוקע את התנועה של הרגשות, זה כנראה הפגיעות, והחוסר יכולת שלי להאמין שבאמת האחר עושה כמיטב יכולתו. כי אני באמת, אני נותנת בראש, אני לא, כאילו אין אצלי ליד, זה הכל אצלי כאילו, כמה שאני יכולה. שזה לעשות את מיטב יכולתי, נכון? אבל אולי קשה לי להבין שהאחר עושה את מיטב יכולתו. זה כן. קטע, זה מביא אותנו ליחסים, כאילו כן. זה די ברור מזה, בואי, זה לא, וואו, אני רוצה לצלם את זה, סליחה, אנחנו באמצע הקלטה, אבל... זה קלף שאני אחרי ששמעתי את מישהו שמשדר מקנדה, שידורים כאלה על מדיטציה וזה, הוא עשה שיעור שלם על לפתוח ולסמוך שאחר, הוא לא שם את זה בכותרת הזאת, אבל כל הזמן כאילו, וזה קלף שכל כך, וברגע שסיימנו את השיעור הזה, זה כל כך הרגיע אותי, לדעת שהאחר עושה כמיטב יכולתו, ושאני לא צריכה לעמוד על המשמר שאף אחד, שכולם צריכים עכשיו לעשות כמיטב יכולתם. כאילו זה מקום כזה שמוריד לך שיפוטיות מכל דבר. כל דבר, כי בסוף... וכעס, ושליטה, זה בעיקר שליטה. כי נגיד סתם, אני אספר לך סיפור על לא זוגיות שלי, אבל נגיד זוגיות באופן כללי. מישהי שכל הזמן חוששת, שבעלה, דרך את הסיפור הכי גרוע, בוגד בה, והוא בוגד בה גם, אוקיי? גם בוגד בה, נורא. כי זה לא עולה סתם. אם את חושבת על זה, אם יש ספק, אין ספק כנראה, סליחה. בסדר, אז נגיד בגד, בואי נלך לבגידה כבר. אוקיי. אני אומרת, קודם כל זה לא הגיע אלייך סתם, זה כנראה משהו שחוזר על עצמו, אוקיי? ואם הוא בגד, זה בא להעיר אותך, נכון? זה בא להעיר אותך. אבל זה גם בא להעיר, זה בא לגרום לך להבין שהוא עשה את הכי טוב שלו, הוא כנראה היה בסדר, ומשהו קרה ביניכם, זה הכי טוב שלו כדי להציל את עצמו. סבבה? הוא אין לו יכולת אחרת, זה הכי טוב שלו כדי להציל את עצמו. עכשיו, זה לא שאני עכשיו מחבקת בגידות, להפך, הפוך מזה. זה שקר, זה לא נעים. אבל יש שם גם מתנה, אוקיי? גם במקום הזה יש מתנה. כן. אז אם הוא עושה כמיטב יכולתו, וזה מה שהיקום זימן, בוא נראה. כן. מדהים, את יודעת, כאילו, אני כן אשמח לשמוע איך את מתייחסת לזה ספציפית אליי. זה מעניין, אם יש לך משהו להביא. אם אני אקח את 3 הקלפים ביחד. כן. ולא רק אתייחס רק אליו. ואני אקח את כל הסיפור שהקלפים מספרים. מה שתוקע אותך בסוף, זה חוסר יכולת לסמוך גם על היקום, שהביא לך את המתנות שלך,
וגם על האנשים, כאילו, מה זה אנשים? את צריכה לשחרר את האנשים. כן. צריכה לשחרר אותם. וואי, לגמרי. ולהקשיב בנוכחות עם הלב, זה ההליכה שלך השקטה בעולם, שתיתן לך את כל הדרך סלולה. את צריכה ללכת עם הדרך. מבינה מה אני אומרת? כן, אני גם אומרת שהדרך יודעת, ואת יודעת, רק אתמול הייתה לי איזו שיחה עם מישהי שאמרתי לה, כמה שזה, בא לי להשתמש במילה מפגיש, אני לא משתמשת בזה ביום יום, אבל לגמרי זה כאילו, כמה שזה לא פשוט, המורכבות של להחזיק חיי משפחה ועבודה, קריירה, או כאילו כל כך הרבה דברים, וצריכה לדאוג לוולנס שלך ושל הילדים, וגם בזוגיות, וכאילו, הכל כל כך מורכב, אבל יש משהו במורכבות הזו שפשוט מצמיח. מאוד. מצמיח, ואם את כן בטרסט על הדרך, שהדרך יודעת, ואז אמרתי לה, את יודעת מה, אני אומרת תודה על זה. החיים לא תמיד פשוטים, והחיכוכים האלה לא תמיד קלים, והפרקטיקה בסוף של להחזיק בית של 5 נפשות לא פשוטה, אבל אני אומרת תודה על זה. לא הייתי רוצה את החיים שלי אחרת. אז כן, אז תודה על זה שאת אומרת את זה, כאילו, ואני פשוט רוצה להגיד את מחשפה מהממת בעיניי, כאילו הדבר הזה שהצלחת להביא, המסרים האלה, וגם זה שעשית אותם באנגלית, ויש אותם גם בעברית, כי יש משהו בשפה העברית שהוא נוגע יותר עמוק במי שזו שפת האם שלה, והם פשוט נפלאים. אני גם לא הכרתי בכלל את להקשיב בנוכחות עם הלב, וזה קלף שעוד לא נחשפתי אליו, ופשוט תודה לך על זה, וואו. באהבה, אני אגיד לך גם עוד משהו, אני עשיתי את הקלפים האלה של המערכות יחסים, דווקא שהייתי במערכת יחסים עם בן אדם שהוא סוג של פאסיב אגרסיב. ואני ירדתי על עצמי, שאני לא יודעת מערכות יחסים, כי לא הייתה לי אף פעם זוגיות, בוא נגיד, בריאה כמו שצריך. אבל היום בדיעבד, אני אומרת, הוא היה המתנה הכי גדולה שלי. כי אני כל הזמן בעצם בוויז'ן אמרתי, ככה זה צריך להיות. בקלפים, ככה זה צריך להיות, למרות שלא היה לי את זה בחיים. היום יש לי זוגיות הרבה יותר בריאה וטובה ושקטה ומשתפת וקשובה. לא אגיד שאין גם אצלי את המקומות של החיכוכים, אבל הקלפים האלה הביאו אותי למקום שאני במקום להסתכל מה הוא עשה לי, זה להסתכל איפה זה קיים אצלי. ובמקום לבוא אליו בטענות, אני אומרת איפה אצלי אני יכולה לעשות אחרת. וברגע שאני עושה אצלי אחרת, זה משתקף אצלו, הוא ישר מרגיש את זה, ואז הוא עושה את השינוי. במקום להגיד, הרבה פעמים אני משנה אצלי, כדי לראות אם בעצם זה השתקפות. והרבה פעמים שנשים אומרות לי, הוא ככה, הוא ככה, אני אומרת, תתחילי מעצמך. איך את? כן, הוא איך ככה. את? כן, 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 כן. כן, וואי, איזה מסר... איך זה מרגיש להצליח ליצור כזה דבר, ובאמת, אני לא יודעת כמה מכרת, לא רלוונטי. 3,000. וואו, זה לא מעט. לא מעט. מדהים. אני אגיד לך מה הכי מחמם לי את הלב. אני עושה מארזים לחברות גדולות, ולפעמים זה 200, לפעמים זה 300, לפעמים זה 400 מארזים. הרוב רוצים יין, שמן, זית את יודעת, רגיל. כן. אבל ברגע שאני עובדת איתם מעט זמן, ואני נכנסת להם ללב, והם נכנסים לי ללב, ואני מתחילה עם הקלפים, ואני אומרת להם, תקשיבו, זו מתנה, שזה נראה לכם כרגע רוחני, אבל תאמינו לי שהתגובות אחרות, שזה נוגע בנפש שלהם. ועשינו השנה מארז לחברה שאני עובדת איתה כבר כמה שנים, והם עשו מארז והלכו איתי עד הסוף, עם קריות רוג על העיניים, ועם הקלפים, ועם המרווה, ועם שמנת ועם נר, את הכל אני מייצרת בעצמי, עם הנר, ממש קיט, וכולל הסבר איך לעשות ריטואל יומי, כולל לפתוח בקלפים, להדליק את הנר. התגובות שהם קיבלו, הם אומרים, בחיים לא קיבלנו תגובות כאלה. כן, אז עכשיו זה חבורה של רופאים, שמתעסקים כל היום ברפואה, והם פוגשים כל היום אנשים. אז מי אם לא הם צריכים את הדברים האלה, וזה אנשי הראש, כי המערכת האקדמית לימדה אותם שהכל מדעי וסכמטי, אבל כולם יודעים שהכל מתחיל בנפש. אני קוראת לזה קאט המדע. בסדר, אבל גם קאט המדע הגיע אלינו, כן? הם כבר מבינים שהכל נכון, בנפש. נכון. אז הם צריכים את הכלים. וברגע שעשינו עכשיו 150 מארזים בראש השנה, עם הקלפים האלה, ועוד מישהי גם, היא אומרת לי, מה יש לך אחר? אז ערכת זימונים, יש לי ערכת שתילה וזימונים. היא אומרת לי, אני כל פעם מחפשת את המשהו האחר הזה. יש לך גם את קלפי הכוח הפנימי. נכון, ועוד קלפים, כן. יפה, וקלפי הכוח הפנימי,
מה, עובר פה איזה משהו באוויר, במטוס, בטח שומעים אותו ברקע. קלפי הכוח הפנימי אני מביאה כשאני עובדת עם ילדים ונוער בגלישה הטיפולית. הבאתי את זה למפגש מסכם עם נערה נבונה בטירוף. ממש ממש, היא קצת הייתה מחוברת לדארק, ומשהו בגלישה הטיפולית ובים הביא אותה לרצות יותר כאילו להיפתח לעולם הזה. בסוף היא אמרה לי, אני רוצה להיות בלונדינית ושזופה ולגלוש, ואני מבחינתי, זה בכלל לא עניין שטחי, זה עניין של כאילו הספיריט שלה מבינה שזה המקום שטוב לה להיות בו, לא בחדר, על הטלפון, בצ'אטים כאילו anyway, הבאתי את הקלפים, תקשיבי, היא הוציאה איזה 8, היא לא הפסיקה, היא רצתה עוד ועוד, והכל היה כל כך טוב לה, כאילו כל כך נכון לה, כי יש משהו אולי נפגוש את עצמנו בכל קלף, כאילו, אני לא יודעת, אבל... הקלפים של הנוער פשוט מדברים למקום הזה של הערך העצמי שלהם מול החברה, וזה מה שנוער עובר בדרך כלל, כל המקום של החרמות, כל המקום של איך אני נראה, יש להם המון לחץ על איך אני נראה ולהיות שייך, כל הדבר הזה. אז הקלפים נותנים להם איזה שנייה שקט נפשי, שזה בסדר איפה שהם נמצאים. כן. ונותנים להם כוח, הם באמת נותנים כוח. וואי, אני גם עושה את זה עם הבנים שלי לפעמים. זה כלי נהדר, פשוט כלי נהדר. ממש, ממש. מה שהיום, אתמול אני עובדת עם כמה חנויות, כן? בערבות האומנים עם קוזמיק וויץ', יש להם חנות קלפים. שאלתי אותו על, הרי כל החנות פוצצת ערכות קלפים. אמרתי לו, מה אתה חושב על הקלפים שלי? הוא אומר לי, הם יותר ישירים מאחרים. הם אומרים הכל יותר ישיר. ברור. שזה גם האגו הרוחני, הוא טוב לו, שזה, את יודעת, זה כמו הרפל הזה בעמק, בבוקר, שהוא מכסה על דברים, הוא מכסה, הכל נראה כזה יפה, אבל יש פה משהו באמת ברזולוציות, כאילו, שכן, שהוא... נוגע בחיי היום-יום. הוא נוגע, הוא פשוט נוגע, ובאמת מיוחד. אפשר לעשות איתם, מה שאני גם מכוונת, מי שקונה את הקלפים, אני אומרת לו, תתקשר אליי, אנשים סתם, תקשרו אליי אם יש בעיה. מדהים. אבל מה שאני אוהבת שאפשר לעשות עם הקלפים האלה, שזה באמת, בגלל שבאתי ממקום של טיפול וריפוי, שאפשר לעשות איתם התפתחות, על כל דבר. אם מוציאים אותם יום-יום, הם בסוף נטמעים בך, ואתה נהיה חלק. ממש. אתה כבר מיישם את כל השיעורים. הרבה פעמים שאני מסתכלת עליהם, אני אומרת, איזה כיף שכבר אני לא שם, איזה כיף שאני... זה לא שאני לא שם, אני ברובד חדש של זה, כן? זה לא נגמר. אנחנו פה כאילו עד סוף חיינו כדי ללמוד, להתפתח, ואני שלפעמים חושבת, טוב, מה נשאר לי עוד? יאללה, אני כבר רגועה, אני בסדר, אני כבר לא מגיבה. מה זה הדיבור הזה? מה נשאר לי עוד? אני לא מגיבה, ואני כאילו אומרת, מה, הכל נורא שולב אצלי, זה בסדר? אני שואלת עצמי, זה בסדר? ואז מגיע משהו, ואני אומרת, הנה, הגיע משהו, סבבה. כן, זה התנועה הטבעית. כן. מחזוריות הטבעית. כן. תגידי, אם יש עוד שאלה, לא שאנחנו מסיימות, כי כיף לי ממש ממש לשמוע אותך. לפני השאלה, יש עוד משהו מעניין שבא לך להביא למרחב הזה, לשיחה הזאת? זה בדרך כלל עולה לי כל דבר שאני אומרת, עולה לי בצורה מאוד מאוד אינטואיטיבית, ואז אני טוענת שאלוהים רצה להגיד זה דרכי. אז קדימה, אלוהים דרכך. אבל לא, אבל זה כאילו צריך להיות איזו שאלה, כדי שזה יקרה. למשל, הוצאנו קלפים, אז יש לי הרבה סי בתוך... נגיד, למה הצבעים האלה? וואו, איזו שאלה מעולה. אוקיי. קודם כל, זה היה, אם אנחנו מדברים על הרפלקשנס, וגם הקונקשנס, אבל... הרפלקשנס הגיע בצורה סופר ספונטנית, לא חשבתי על כלום. אני הייתי בסחרחרת צבע. הכל היה מולי, וישר כאילו צבעתי בלי לחשוב זה מתאים, לא מתאים. בדיעבד אני מסתכלת, קשור כל דבר לפתוח צ'קרה אחרת. אז כאילו אני מסתכלת על עכשיו אוקיי, יש לי משהו ממש חשוב להגיד, על הקלפים. הקלפים הם עוקפים את המודע, ועוברים ישר לתת מודע. והם עושים ישר פעולה בתת מודע. כך שגם אם פתחת את הקלף, ואתה עוד לא מבין אותו, ואתה עוד לא עושה אותו, הוא מתחיל לפעול בלי שהתאמצת. זאת אומרת, הצבע מחלחל, המשפט מהדהד, האימג' של אותה בחורה או גבר, כי זה חצי גברים נשים, יש להם איזשהו מסר בפנים. זה כאילו משהו פנימי. ולכן אני חושבת שהקלפים כל הזמן מהדהדים ברגע שעושים איתם עבודה, ולא סתם מטפלים עובדים איתם, אני חושבת שזה כאילו... מעניין. הסגול, איזה צ'קרה זה? אני לא מעל הצבעים של הצ'קרות. אם אנחנו מסתכלים על הגב שלהם, אז באמת
משהו אחר, אני מדברת על כל קלף. אבל... בואי נשלוף, אני מזמינה אותך לשלוף קלף מהרפלקשנס. יאללה. לשחרר ציפיות. לשחרר ציפיות, ואני אסביר גם עוד משהו. היא עושה כזה... לב כזה? אוקיי, גוד. זה בעצם המשפט הראשון שרציתי להגיד, זה להיות באהבה ללא תנאי. אבל אז אמרתי, מה זה אהבה ללא תנאי? אף אחד לא יכול להבין אותי. היום בעולם שאתה אומר אהבה ללא תנאי, מה את מחרטטת אותי? כן. אז לשחרר ציפיות זה היותר מדויק לזה. כי בעצם מה אתה עושה שאתה נותן אהבה ללא תנאי? אתה בעצם משחרר ציפיות. כן. אתה נותן ואתה שוכח. למי נתת, מה נתת, ואתה מתמלא מבפנים. זה אהבה ללא תנאי. כשאת משחררת ציפיות, את יכולה לפתוח ולסמוך שהאחר עושה כמיטב יכולתו. נכון. אז השחרור ציפיות הזה, זה אחד הדברים הכי חשובים בתנועה בעולם. כי אתה לא יודע מה יהיה, ואתה אין לך שליטה על כלום. כל מה שאתה עושה, אתה עושה את זה כי זה אתה מתמלא באהבה. זה לא קשור לצד השני, אתה לא נותן כדי שהוא יתמלא באהבה, אתה מתמלא, כי בסוף אתה מתמלא באהבה. מהמם. ברגע שאתה מתחיל להמיס על זה ציפיות, אז כבר יש תנאים. בא לך עוד אחד? יאללה. כי זה נשמע טוב, ההסברים, אני אוהבת. יאללה. את יכולה גם להזיז טיפה את המיקרופון, בשביל להגיע זה יוצא לי פעם שנייה. לפנות לעצמך מקום ולקרוא לו בית. עכשיו, מה זה לפנות לעצמך מקום? אולי הרבה מהאנשים שפותחים בקלפים וזה יוצא להם, אומרים לי, אני בדיוק במעברי דירה, ואני חושבת על לעבור ולשפץ, כאילו, הם באמת לוקחים את זה לבית החיצוני, וזה באמת מה שקורה להם באותו רגע. אני מדברת על בית פנימי, שתמיד אפשר לחזור אליו ולנוח בו. לפנות לעצמך מקום זה להרגיש שייכת. לא משנה לאן תלכי, את מרגישה שייכת, והשייכות היא לא לאן שאת הולכת, אלא משהו פנימי ששייך בכל מקום. שייכת לעצמך. ואז יש לזה באמת שלווה, כאילו את באמת בבית, יש את היציבות. אז גם מדבר על שייכות וגם על ביטחון עצמי. מדהים. כאילו, גם לחזור, המפתח נמצא אצלך, תראה, יש לה מפתח. דרך אגב, שהאדמה היא הבית הפנימי שלנו. הבפנים, הליבה הזו השקטה, שקטה, שקטה של הצפון, של החושך, של הלילה, שאנחנו שם מגיעות, סוללות כזה, מגיעות אליה, זה, ככה אני רואה את הבית הפנימי, שהוא כמו לצלול למעמקים, ולמצוא שם את האדמה. כי גם באוקיינוס, בסוף, בקרקעית, בעומק של קילומטרים, יש אדמה. נכון. כן. אדמה, אז זה קלף שהוא באמת אחד הראשונים, אגב, שעשיתי אותו, שציירתי. יפה. אז, והנה, בוא נדבר על הצבעים. אוקיי. הירוק זה הצבע של צ'קרת הלב. אוקיי? צ'קרה הזאת כאן בריאות, בלב. והשיער האדום שלה, אנחנו מדברים על השיער אדום חום, זה האדמה, זה צ'קרת הבסיס, ובעצם היא מדברת על שייכות, אצל דוקטור נאדר בוטו, שטיפות אנרגטיות, הרבה פעמים הולכים לפי צ'קרה, והצ'קרה הראשונה היא בעצם הטריטוריה. הבסיס. הבסיס, הטריטוריה. מי שיש לו משבר טריטוריאלי, זה מתחיל מצ'קרת הבסיס. יש לי סיפור על צ'קרת הבסיס. יאללה. כן? אני איתך. אז זוכרת שאמרתי בתחילת ההקלטה, שהיה לפני איזה כמה חודשים, פשוט איזשהו זעזוע שהחלטתי שאני חייבת להתקרקע. כאילו כל החורף הקודם רק נדדתי, הייתי במסעות בחול וסנובורד וגלישה, ולא הייתי כאן. וכשחזרתי עם עצם זנב שבורה. בעצם זנב שבורה, כשאני התכתבתי עם צ'אט על זה, כי צ'אט ואני עשינו, היום פחות, אפרופו האגו הרוחני, צ'אט ואני עשינו הרבה שיחות על הרוח, מעניין, אפשר להגיע איתה לדברים מטורפים, דרך אגב. כן. היא אמרה לי חד משמעית, ששבר בעצם הזנב מסמל איזשהו שחרור של תקיעות מסוימת בצ'קרת הבסיס, וכשבאתי לפיזיותרפיסטית שלי ואמרתי לה שאני מאמינה שכל פציעה שקורית בגוף היא נועדה לשחרר איזושהי טראומה שתקועה בגוף, אז היא אמרה לי, אוי באמת, היא כאילו, את יודעת, היא
נפנפה אותי כזה וזה, אבל אני באמת מאמינה בזה, אני באמת מאמינה, אומרים שרגל שמאל למטה, שזה מקום שנפצעתי בו, הוא קשור ליחסים מסוימים, כאילו, וואו, לכל דבר יש את המקום שלו, אז כן, צ'קרת הבסיס, אני מרגישה שכאילו, א', זה קרקע אותי, זה הרשה לי להתחבר מחדש לבסיס, אבל זה גם שחרר טראומות שקשורות לבסיס, לילדות, אפרופו. כן. זו הצ'קרה. הדברים מהילדות תמיד יחזרו איכשהו, אם הם לא... גם אם מעובדים הם יחזרו. גם אם הם מעובדים, זה תמיד שם. זה לא נגמר, פשוט כל פעם ההתייחסות היא אחרת. נכון. זה... לפעמים אתה אומר, אני רואה את זה, אני בסדר עם זה, אני לא חייב להגיב משם, אני כבר גדלתי. כי זה תמיד שם, אומרים שגם אנשים עם פוסט-טראומה מורכבת, זה תמיד שם. זה חלק מהנרטיב, ואפשר לשנות אותו, אפשר לטפל בו, אפשר לראות אותו, אבל אפשר ללמוד ממנו. נכון. אפשר בעיקר ללמוד ממנו. כן? ללמוד זה לא דווקא שבוא לך עכשיו רוחנית ותובנה ענקית וזה. זה איך אתה מתרגם את זה לחיים, איך במקום להגיב בצורה מסוימת שהגבת עד היום, בעצם להגיב אחרת. עכשיו, למשל אני אתן לך דוגמה הכי טובה. אוקיי. נגיד, פחד מביקורת, זה המעי הגס, אוקיי? אתה עובר שטיפה אנרגטית, לא משנה, מטפל בביקורת, במקום הזה של ביקורת. עכשיו, מי לא? כל היום נתקל פה בביקורת. וואלה, פחד מביקורת זה המעי הגס? כן. אוקיי. עכשיו, לי היה הרבה זמן, הרבה שנים, מול אמא שלי. כל הזמן הרגשתי שהיא מבקרת אותי, אני לא מספיק טובה בשבילה, לא מספיק ולא מספיק ולא מספיק. ואני כל הזמן כאילו התנגחתי בה. ובסוף עשיתי את העבודה של הביקורת הזאת עם שטיפות אנרגטיות, ושחררתי, כנראה שחררתי דברים מהגוף, מהילדות, ולאט לאט, שהיא הייתה אומרת לי ביקורת, הייתי רואה בעצם את החמלה. כאילו, הייתי יותר בחמלה, כי אמרתי, יואו, זה מגיע לה בכלל מהבית, אין לה ממש שליטה על מה, היא רוצה את טובתי. ראיתי את הכל אחרת. פתאום זה לא נכנס אליי הביקורת ופגע בי, אלא יותר ראיתי שאני יכולה בעצם להחזיר לה באהבה. כי היא לא קיבלה את המקום שלה בבית. כי אצלה כל הזמן רצו מצוינות, וישבו לאחרים, את יודעת, זה היה דור כזה, וישבו לאחרים, ורצו שהם יהיו הכי. אז אני אומרת, היא לא קיבלה את החיבוק החם. מבחינתי, ככה אני ראיתי את זה, חוד שהיא קיבלה. ולקחתי על עצמי, לא להגיד לה את ככה או את ככה בחזרה, אלא בעצם לחבק אותה, ולהתחיל לאהוב אותה על כל דבר שהיא עושה. איזו מתנה את בזה שאת מביאה לה את זה. והיא הפסיקה. עכשיו, יכול להיות שהיא גם לא הפסיקה. תקשיבי, יש מצב שהיא לא הפסיקה, זה פשוט כבר לא נכנס אליי. זה כבר לא נכנס, אז ויש מצב שזה ממשיך ואני לא שמה לב, אבל אני אומרת, ברגע שאתה מטפל בזה, אתה כבר לא רואה את זה. כי את מצאת את הבית הפנימי שלך, והדבר הזה שהיא עושה, הוא לא מפעיל אותך, וזה בדיוק העניין גם בהתפתחות הרוחנית והרגשית, להצליח לראות את עצמנו גם, כאילו, בסוף אנחנו בן אדם נפרד, עם כל הרומנטיקה, כל הרומנטיזציה של החיים וחיבורים וקשרים, בסוף את מגיעה לעולם לבד, ואת עוזבת את העולם לבד, כנראה, כן? לא תמיד, אבל כאילו יש משהו בסוף בלהבין שאם היא מתנהגת ככה, זה לא אני. ברור. זה ברור. זה לא אני, ונהפוך הוא עדיף שאני אוכל לתת לה את מה שהיה חסר לה. בדיוק. למרות הכאב, ולמרות הקושי. ואז זה בדיוק אהבה ללא תנאי, שם את מתמלאה. שאת מכילה את זה, את מתמלאה, זה לא בשבילה. מדהים. מדהים. ממש, אני מרגישה שהייתה לנו שיחה על אגו רוחני ואהבה ללא תנאי. איזה יופי זה. אני ממש, וואו. והקלפים... כן, הם פותחים. אני רוצה לשאול אותך שאלה, למרות שיש לי תחושה, כאילו, אוקיי. אם היית חוזרת בזמן להדר בת ה-18, מה היית אומרת לה? 18, אני רואה, בגלל שאני עושה סדנאות זימונים לרווקות וצעירות, אני לא צריכה לחזור להדר בת ה-18. תקשיבי. אוקיי. אני רואה אותם, קודם כל הם הרבה יותר מודעות רוחניות, וזה מדהים איך הדור הצעיר ממש. התקדם. אבל לגבי הדר בת ה-18, אני חושבת שהייתי לחוצה, מאוד לחוצה, על כאן ועכשיו ומחר שהכל יקרה לי. והיום שהכל לא קרה לי כמו שרציתי, הבנתי שלדברים לוקח זמן. וזה לא תלוי בי, וכל הקווה היא באמת לטובה, אני באמת מאמינה בזה. אם לא קורה כמו שאני רוצה, זה כנראה לטובתי.
ואז אני מסתכלת מה פה לטובתי. זה לא שאני מייפה את המציאות. אז מה היית אומרת? מה היית אומרת לה? הייתי אומרת לה, קודם כל, לא הייתי משנה שום דבר. מדהים. חד משמעית. ממש. אבל הייתי אולי קצת יותר מחבקת אותה, היא הייתה חסרת ביטחון, מאוד. הייתי מאמינה בה קצת יותר, או דווקא בחיצוני כאילו האמנתי בעצמי, אבל בתנועה לא עשיתי את זה. כן. מה זה אומר? אני מנסה להבין. כאילו בחיצוני עשית את זה, כאילו מה, כלפי חוץ? כאילו... הרבה פעמים הראיתי כאילו אני מאמינה בעצמי, ואני יכולה להשיג הכל, וזה האמת, כדי שזה ישפיע לי מהחוץ לפנים. זה לא היה מהפנים לחוץ. אולי זה גם עניין של בשלות רגשית. כן. ושל יכולת לראות את עצמנו גם כאינדיבידואלים, זה לוקח זמן. לא הייתי, אני חושבת שאני יודעת מה סבלתי נורא בגיל 18, מבדידות. הייתי נורא בודדה. לא היו לי חברות. כי הייתי מאוד full on. כן, את גם חשפה, זה לא פשוט. לא כולם אוהבים להיות בנוכחות מכשפות, כי זה... כאילו, you know. כן. גם רציתי הרבה תשומת לב כנראה. את יודעת, אני לא יודעת איך זה... הלכתי לעולם האומנות, דרך אגב זה מאוד הרגיע אותי. אבל כן, היה שם איזשהו... אני רוצה להגיד תודה על היש ועל מה שהיום, ועל להתבגר, על הזכות הזו, להתבגר ולהיות במקום של חיבור לעצמי שלנו, שהוא טוב והוא מבוסס מספיק, ועל היכולת באמת לקבל את הדברים באהבה ללא תנאי, וכאילו גם עם האגו, אני רוצה לשים דיסקליימר רגע על האגו, כי הוא לא רע, האגו יש בו משהו שעוזר לנו להגן על עצמנו, ולהגדיר את הגבולות שלנו, כאילו אם לא היה לי אגו, אז לא תקין, לא לג'יט. בעבר נגיד, לא ידעתי להחזיק, היום יש לי אגו, יש לי משהו שהוא... אגו הוא מניע. הוא גם מניע. הוא מניע אותך לקום בבוקר, אחרת איפה יצר התחרותיות, איפה זה. הוא גם מניע, אבל כאילו, אם, את יודעת, גם אגו כאימא, וואלה, אני מנסה, אני מחזיקה את התדר לילדים שלי במרחבים שהם פועלים בהם, אני מנסה בספורט נגיד, אצלי אין מצב שהילדים לא פעילים בספורט, אוקיי? ואז את רואה את זה בדינמיקה מול אלה שמלווים אותם בספורט, כאילו, ווואלה, וקלטתי את עצמי שאני מביאה אגו בשביל הילד, כי הילד לא יודע להביא את האגו, כשהוא שומע שאולי הוא לא טוב מספיק. קשה. והוא מצוין, זה פשוט נובע כאילו כמו שאמרנו, הרפלקשנס האלה של כאילו, זה שלו בכלל, זה של המאמן, זה לא של הילד. נכון. הילד היה מדהים. כן? בסוף, את יודעת, אם זה... לא, גם זה בסדר, לא, אבל אם יש תחרות, והילד זוכה מקום ראשון, הוא מעולה, נכון? נכון, צריך ללמד ילדים לסלוח לעצמם. זה בעיניי הכי חשוב. אני רואה את הדור הצעיר, הוא לחוץ, באמת, להשיג ולהיות במרוץ, ווואלה, תרגעו, חבר'ה, כאילו, בנות, לא צריך להתחתן מחר בבוקר, הם כולם לחוצות אם אין להם חבר. כן. כאילו, אם אין זה לך... קטע, כאילו חזרנו ל-70s, שמתחתנות בגיל 21. כן. לחץ, כאילו... מישהו דיבר איתו שבוע, עוד שנייה אני במשבר גיל ה-30, אני אומרת לה, באיזה סרט אתה חי, כאילו, כן. עכשיו, אני לא שופטת את זה, וגם באמת סבבה. רק שאני אומרת, העולם כנראה, גם כנראה בזמן שלנו, הלחיצו אותנו, למרות שיש יש את המילניאלס איפשהו ב-30, שיותר לוקחים את הזמן, וההורים גם... כן, אבל יש משהו בחבר'ה של הדור הזה, שהם גם בהיבט הציוני. כן, מדהים. ויחד עם הציוני זה גם להקים משפחה ובית פה בישראל. כן, הם בסדר, בעיניי זה נפלא, דרך אגב, כי בסוף זה המקום שלנו, זו הקרקע, זו השייכות. גם ביולוגית זה נכון. כשבסוף שאת קמה בבוקר, ואת צריכה להכין כריכים לילדים, ולדאוג להם לאוכל, וללכת לעבוד וזה, בסוף זה מקרקע, איך נזוז בעולם הזה בלי להתקרקע? נכון. וזה לא רק ללכת יחפה בים. לא, זה רק עושה הרקה. זה עושה הרקה.
טוב, וואי, הדר היה לי מדהים איתך. גם לי. הדר יולי סלקטר, כיף שבאת. כיף, וואי, איזה כיף שעשינו את זה. כן, מדהים, למרות העניינים והתזוזות והדברים הטכניים וזה, וממש תודה לך על השיחה הזאת. תודה לך. ייי, ותודה גם למאזינות שלנו. תודה. כיף, אם אהבתן, אז נשמח שתשתפו ותשלחו, ואולי אם אתן מכירות מישהי שיש לה את הערכת קלפים של הדר, אז זה בטח יהיה נחמד לשמוע ככה את הסיפורים שמאחורי זה. נכון. יס, יופי. טוב, מעולה, תודה. תודה.